למה זה לא נותן? אה, זה מצלם.
נכנסנו למטרו, מטרו זה מועדון, אי אפשר לרכוש בו, והנה קיבלנו כרטיס חד יומי, ויש פה הכל מסרוך נעל ועד מקררים. בית הכנסת בסופיה. שנת 1909 המקום פתח שערים. אתם יודעים, באירופה איפה היה בונים את הבית הכנסת? בעצם איפה שאיתה? זה צלצולים. היה בונים את הבית כנסת איפה שהייתה בעצם השכונה של הקהילה יהודים, של קהילה. אותם יהודים, כן? זהו. מה?
סיום מוצר, זה משקט. להיות בשקט ותקשיבו. אז בעצם, מפה והלאה, יוג' בונר, כך היה קוראים לשכונה של יהודי סופיה. קרוב ל-20 אלף. חבר'ה היו גרים שם, לכן הבית הכנסת בנו כאן בנקודה הזו. בהמשך שם זה גם הבית ספר היהודי, לאודר סקול, עד היום הבית ספר פעיל, לומדים 12 שנות לימוד. כמובן היום כבר אין יוג' בונר, כי סך הכל יהודי סופיה נשארו קרוב ל-4,000 איש. סך הכל. אז אין שכונה של היהודים, אין שכונה של המוסלמים, ארמנים, הכל מעורבב. מעורבב, כולם ביחד. ראיתם את המסגד איפה? פה זה הבית כנסת, מסביב מלא כנסיות, כולם חיים ביחד. כשהיינו בפלובדיב, מה הסברת לכם על המנהגים? מזמינים בחגים המרכזיים, מזמינים, תבואו, תראו, והם הולכים לשם. בעצם כך, לימדו לחיות ביחד. כמה מילים על השורשים של הקהילה כאן בבולגריה. גירוש ספרד, 1492, איזבלה קסטילסקה, כן? יש סרטים, היא נראית כמו מלאך, קטנה, יפה, כזו, שקטה. איזה מלאך, היא הוציאה גם את האינקוויזיציה, כן? מיליוני איש מתו באינקוויזיציה. היא לא מלאך בכלל. אז גירוש היהודים, ובעצם הם הגיעו לאזורים האלה. אזורים האלה, אנחנו מדברים לא על בולגריה, אלא אימפריה אוטומנית. 1492, האוטומנים שולטים כאן. הם דווקא קיבלו את כל הקהילה ממש בשמחה. למה? הם חיפשו אנשים משכילים, יודעים לקרוא, לכתוב, עסקים, ובאמת קיבלו את כל היהודים בשמחה. בתקופת האימפריה האוטומנית יש יהודים שהגיעו למעמדים של וזירים. וזיר זה שר החוץ, יד ימינו של הסולטן הגדול. אז זה, רק תקשבו, בן אדם מדת אחרת מגיע לתפקידים כל כך גבוהים באימפריה האוטומנית, זאת אומרת, היה כבוד כלפי הקהילה. אחרי השחרור כבר יש לנו בולגריה, יש לנו סרביה, יש לנו יוון, יש לנו טורקיה וזה, והקהילה כאן בבולגריה. כמו שאמרתי, נכון להיום, קהילה קטנה, יש רב אחד, הוא הגיע מישראל, בחור צעיר, יש כיסא של המואל, אבל אין מואל. אם צריך, יש בתי חולים. שם בבית חולים. בית חולים, מסודר. וזהו, עכשיו, מה הסידור כאן? כאן יושבות הנשים, פה יושבים הגברים. זה סידור בולגרי, ככה זה. נשים, לא, למעלה אף אחד. נשים פה, פה גברים. מקום פעיל, קבלת שבת, בוודאי, באים כמה חבר'ה, לא מפעילים את האולם הזה. שם בצד יש משהו קטן, בית כנסת ליום-יום, בוא נגיד. כאן מפעילים רק בחגים המרכזיים. שיש פסח או כיפור. שנה, יום כיפור וזה, כאן במקום הזה. דבר אחרון, אני באוטובוס דיברתי על וידים, נכון? זוכרים את הבית כנסת שאמרתי לכם שמשפצים כרגע? הנה פה רפליקה. אחרי שנסיים, אפשר להסתכל, משהו יפה מאוד. כרגע משפצים עם כסף של האיחוד האירופי. יש פרויקטים כאלה לשמור על התרבות האירופאית. מה לעשות? הקהילה של יהודי בולגריה זה חלק מהתרבות האירופאית. ומשפצים את הבית כנסת בוידין, משהו יפה מאוד. עוד כמה מילים אני אגיד חבר על הבניין, איפה שאנחנו נמצאים. אני שמעתי כמה אנשים אמרו, וואלה, זה יותר נראה כמו כנסייה ומסגרת, לא כמו בית כנסת, כן? מבחוץ, כיפה גדולה אחת. שתדעו. בשום מקום לא כתוב איך צריך להיראות בעניין של בית כנסת. אין חוקים לבניית בית כנסת בתור בניין. יש חוקים אחרים, מגן דוד לירושלים, תורה לירושלים. אין, בצורת בניין אין חוקים איך צריך להיראות בית כנסת. אז אותו אדריקל שאורי סיפר, גרוננגר קראו לו, אמרו לו, תעשה בית כנסת. הוא אמר, בסדר. והוא תתנן בניין בסגנון נאו-ביזנטי מאוריטני. מה זאת אומרת נאו-ביזנטי מאוריטני? נאו-ביזנטי זה צורת המבנה, מבנה גדול עם כיפה אחת מרכזית מלמעלה, הנה, מבחוץ שראיתם שחורה. מאוריטני, אתם הייתם בדרום ספרד? כן. מי בנה את הדברים היפים בדרום ספרד, חבר'ה? המורים, מורים שאותם איזבל ופרדינל הוציאו הערבים משם, באינקוויזיציה. אז בגלל זה הבית הכנסת בפנים בסגנון ספרדי או מאוריטני.
אתם רואים את הקישוטים, את כל הדברים האלה, את הרצפה, זה סגנון אוריינטלי יותר נכון להגיד ככה בשפה פשוטה, אוקיי? כמובן, רוב היהודים בבולגריה היו ספרדים, היו איזה חלק קטן של אשכנזים, אבל כולם התפוללו פה באופן ספרדי, אוקיי? יש מאחור התורה שם, יש איזה קו, הרוב, הכל. ב-2009 בית הכנסת עשה 100 שנה יום הולדת, כן? 1909 עד 2009, 100 שנה יום הולדת היו לו. כל השנה הוא היה סגור עם כסף ממשלתי. הוא שופץ גם מבחוץ, גם מבפנים. קומה השנייה בכלל לא הייתה נראית ככה. מישראל, כמה כסף הגיע לשיפוץ הזה? אפס. אפס. הממשלה הבולגרית תרמה 500,000 לבה, 250,000 יורו לדבר הזה. ופונדציה לאודר, אותו הוא סיפר, בבית הספר היהודי, לאודר סקול, רון לאודר, הבן של אסטה לאודר, קוסמטיקה, הוא מממן את הקהילה הבולגרית, גם הוא מימן את השיפוץ של הבית הכנסת. ב-9.9.2009, בדיוק 100 שנה של הבית הכנסת, הוא נפתח, חגיגה גדולה, וכל ישראל הגיע לכאן. הכל היה שחור. מה זה שחור? רבנים. Hey. חוגגים, 100 שנה. אבל כשצריך כסף, הם לא היו פה. אז...